עכשיו אנחנו רוצים לעבור לנושא אחר. 28 לוחמים מחטיבת שריון 401 נפלו במהלך מלחמת חרבות ברזל, ועכשיו עמותת 401 של החטיבה יוצאת בפרויקט מיוחד להנצחתם. הנה תת-אלוף במילואים עינב שלו, לשעבר מח"ט 401. שלום לך. שלום, שלום לכולם, שלום למאזינים ולצופים. תודה רבה שאתה מדבר איתנו, ספר לנו על הפרויקט החשוב הזה. קודם כל אני מודה לכם על הזמן. באמת אני חושב תראו, הרבה אומרים שצריך להיות ראויים להם. אני לא בטוח שכולם מבינים עד הקצה ומתרגמים את זה לעשייה. אני אספר לכם שתי עובדות שלדעתי יפתיעו אתכם, אלעד וירדן, ולא רק אתכם. אני חושב שהם יפתיעו גם את הצופים בבית. חטיבה 401 עד המלחמה אין לה עמותה. זה לא נתפס שזו חטיבה עם מאות הרוגים מהקמתה, ועד היום חרבות ברזל, כפי שאתם אמרתם. כן. ואין לה עמותה. והגיע מח"ט היוצא בני אהרון, שלצערנו, צריך להגיד, התפרסם מאוד בתקופת המלחמה, עם בקשה מאוד מיוחדת של לזכור את הגיבורים. אנחנו עושים 12 דקות על כל נופל. סרטון, אתה מדבר על סרטון. סרטון שהוא סרטון לא על הקרב, זה סרטון על החיים. אם הוא היה בבני עקיבא, או בשומר הצעיר, או בצופים, אם הוא קיבוצניק, או מתיישב זה בכלל לא מעניין אותנו. אנחנו עושים את זה עבור המשפחה. ניגשנו לזה באמת בעדינות, בדחילו ברחימו, עבור אותם האנשים, עבור אותם הנופלים, עבור אותם המשפחות, מתוך כוונה אחת ברורה, שהם ימשיכו לחיות בינינו בזיכרון. והסרטונים האלה מספרים על החיים שלהם, הסרטונים האלה מספרים על איך הם גדלו והתבגרו, וזה לא משנה שוב מאיפה, מאיזה רקע הוא מגיע. וזה מראיין חברים, וזה מראיין מחנכות, וזה מראיין באמת, הכוונה היא, ובסוף לתת את זה למשפחה. מה תעשה אם זה המשפחה? עניין שלה לחלוטין, אבל אנחנו מאוד מאוד גאים, אנחנו עושים הרבה בתקופת המלחמה עבור החטיבה, אבל צריך להגיד, זה הפרויקט, אני אפילו מתרגש שאני מדבר עכשיו, זה הפרויקט העדין ביותר, המורכב ביותר, הקשה ביותר לכולנו, ואנחנו נוגעים בו עם כפפות באמת, כפפות של משי, אם אפשר לומר את זה כך. חשוב מאוד. האם הפרויקט החשוב הזה, כפי שאמרת, הסרטונים האלה ניתנים למשפחות, הם נשארים פרטיים של המשפחות, או שיהיה איזשהו מקום שיהיה אפשר לראות אותם? כי אני בטוחה שהמון אנשים רוצים להכיר יותר מקרוב את אותם גיבורים. אז זה שאלה מצוינת, אני אגיד לכם ככה, בסוף זה עניין של המשפחה, זה עניין אישי. האם המשפחה תחלוק את זה? עם מי היא תחלוק את זה? מה היא תעשה עם זה? זה עניין שלה לחלוטין. אני רוצה לומר לכם, תראו, גדוד 601 שמגולם בתוך 401 כחלק מההנדסה, כגדוד ההנדסה, אני התקשרתי לכל אחת ממשפחות האסון הנמרה. הבת שלי מדריכה בבעלץ, ואני מרגיש מעבר להיותי בעבר מח"ט 401, פינה אישית לגדוד הזה. ואני יכול להגיד לכם שבחלק מהמקומות אני רעד קולי רק מלתאר ולספר. בסופו של יום, תראו, עם ישראל, באמת, אנחנו עוברים תקופה בלתי נתפסת. ויש לנו מאות הרוגים לצה"ל ואזרחים. אני עצמי גדלתי בקיבוץ בדרום, הרבה מהנרצחים הם חבריי, חטפו לי את המחנכת, החזירו אותה, את עדה שגיא. אנחנו כולנו בתוך הסיפור הזה, אנחנו כולנו בתוך האירוע הזה, והדרך היחידה לשמור להבנתנו, גם בעוד 50 שנה ויותר, זה לספר את סיפורם ולהראות במדיה. ואני מאוד מקווה שבאמת לא יצטרף אף אחד לרשימה הזאת. אמן, אמן. זהו. עינב, אז אנחנו בפרויקט זוכרים את הגיבורים, בכל תרומה יש לנו give back, נכון? גם שאפשר להשתתף. כן, זוכרים את הגיבורים. נכון, אתם רואים ברקע עכשיו את בני אהרון שסיים לפני 3 חודשים את התפקיד והתחיל את היוזמה. אחסן דקסה הוא מח"ט 401, גיבור ישראל, שנלחם בחודשים האחרונים. הם עושים דברים יוצאים מן הכלל, אי אפשר להגיד מה הם עושים, בטח לא בתוכנית בוקר, אבל הלוחמים לא מבולבלים, המפקדים לא מבולבלים, עושים פעילויות
באמת, ורואים את החטופים לנגד עיניהם כל הזמן, לנו יש חובה אחת, להנציח את אלו שנפלו, כל תרומה, כל דבר שניתן. אני אגיד עוד משפט אחד, ברשותכם. בבקשה. כי אני יודע שזמן בטלוויזיה הוא זמן קצר. תראו, זה לא נתפס. אתם עולים היום לרמת הגולן, אתם תראו אנדרטאות של חטיבה 188 ו7 ומרכזי הנצחה וכו'. לחטיבה 401 אין שום דבר. אין אנדרטה גדולה. אין לכל מאות המשפחות מיום הקמתה ועד היום. אנחנו שמנו את זה כיעד, אנחנו נגיע גם לשם. אבל כרגע אנחנו עוסקים בחרבות ברזל. כרגע אנחנו עוסקים במשפחות. כרגע אנחנו עוסקים בגיבורים האלה. בהחלט. הם באמת גיבורים. ואני מודה לכם על שנתתם לי את הדקות האלה. הבמה שלך, תת-אלוף במילואים עינב שלו, הבמה שלך, כשיהיו חדשות מהכיוון שלכם, תבוא לעדכן אותנו. אמן. תודה רבה על הזמן שנתתם לי. תודה. עירית גונדרס מאור למשפחות, ישבה פה, יושבת כאן הרבה, ויש לה משפט שהיא אומרת, כל עוד זוכרים, הילד חי. כך היא אומרת. זה כל פעם שאני חוזר על זה, זה עושה לי צמרמורת בכל הגוף. אלה בדיוק הדברים. ממש. כל עוד הזיכרון קיים, כל עוד המורשת הרוחנית שהילדים האלה בכל זאת הספיקו לצבור ולהשאיר אחריהם, כל עוד מדברים על זה, אז הם חיים אצלנו. מסכימה איתך לחלוטין.